קודם כל נצייר את הגוף שלו במין צורה כזאת של טיפה וקצת זנב, ונוסיף לגוף הזה כנף. על הגוף נוסיף צוואר, ועל הצוואר נשים את הראש של הברווז. אבל חסר לו משהו, בטח הוא צריך מקור כדי שיוכל גם לגעגע וגם לאכול, ובסיום רגליים, שיוכל ללכת ולשחות. והנה הברווז שלנו.